אם נתחרש לרגע לערטול הפרודי המזהיר של מנגנוני הסיפר, שנחשפים פה פעם אחר פעם בשרירות האלימה שלהם, לכלכלת הרפאים של הזיכרון, כמעט לכל מה שיש בספר הזה, לכל מה שעושה אותו גדול, אולי אפילו לספרותיות עצמה. אם נלבש לרגע את העיניים הבוהות, המזדגגות של החיילים, ולא נראה יותר, נבהה, נשאר עם הדבר הזה, עם צורות החזרה הביולוגיות, האורגניות, המוטוריות שהטקסט הזה מלא בהן. מה זה הדבר הזה שמתנגד כך, בצורה הכי מרוכזת שאפשר, למספר, או לחוקר, או לרוצח, שרוצה להתחיל, אבל גם לרוח הרפאים שמכפילה את התחלותיו ומשחקת בו. בכנות, אני לא חושב שאני יודע או מבין, ודווקא משום כך אני אסתכן בתשובה מביכה. נדמה לי שהכוח הזה בציפורת של האור הוא הכוח של החיים עצמם. החיים בהתמדה המשונה שלהם, בחזרה האדישה והמסתורית שלהם, החיים בעצם הימשכותם, החיים שמוסיפים ומתפרקים ומתחלקים בפרוזה שלו, בלי להתחשב בפיסוק האינדיבידואלי, בלי לפרנס את השומנים המצטברים של רגש האשמה. אבל באמת הילדה והזבוב גדלו מאוד, והתרבו לאלפים, והתפוררו, וזהו וחזרו, והתגמדו, והתפוררו שוב, וחזרו, והתפוררו. וחוץ מזה, לא הייתה לו שום תשובה לשאלה המאשימה. קחו את תעודת הזהות שלכם, תקראו אותה ל2, אחר כך תקראו אותה ל4, 8, 16, 32, 64, פה נעצר את היכולת שלי. כמובן הדימוי הזה הוא לא שלי, הוא לקוח מתוך הרומן. אז אולי תקבלו משהו שדומה לדף ברומן של יצחק לאור. אני חושב שהכתיבה של איציק בספר הזה מראה את סימני המחלה הזאת, סימני החיים. חיים שאינם מתחילים ואינם שוללים את ההתחלה, כי הם מקדם כל שלילה, ולשונם חיוב, אם אמנם זאת לשון. החיים שגם כשנדמה שהם מתחילים הם נמשכים, תמיד נמשכים, זיגזג לימין, זיגזג לשמאל, צמרמורת, על זה צמרמורת, זאת הצמרמורת, ואין פעם ראשונה, ואין פעם אחרונה. בכל זאת, את ההימשכות הזאת, את החזרה העיקשת הנמשכת הזאת, אותה עצמה אתה הורג בכל פעם שאתה הורג. אני רוצה לסיים בסיום של הרומן השני של איציק, ועם רוחי גבייתי. כי אולי מסביב לכל משפחה, בת 2-3 בני אדם, יש עוד אנשים שמשגיחים עליהם ואוהבים אותם. הרי בין החיים לעין מפריד קום דק, ויש לשמור על הגוף הפועם כמו על תינוק רך, כמו על ברית. תודה. טוב, אני אקרא מסוף הפרק השישי. רפי, טוראי הראשון בצבא, אחראי על מחסן בגדים. הוא היה רק טוראי הראשון בצבא, אבל בצבא הפרטי שלו הוא היה מפקד ראשי, כתוב בספר. כשחיילים שלו, ככה הוא רואה את זה, מתייסרים באימונים, הוא היה אומר להם, לאמא שלכם אין שום סיכוי לעזור לכם, לאבא שלכם, ואבא שלכם לא יכול לעזור לכם כי אני. אז רפי מגיע לכלא 6, נסגר מאחוריו השער, והוא אחוז איזושהי תקווה חלושה וקטנה, ומרגיש כמו, זאת אומרת, הקטע הזה כתוב כמו חוטא קטן שמגיע לתופת, צייתנתי. עמוד 367. אין סיבה ללגלג על הרצון הזה המסרב לדעוך. זהו הדחף היחיד המקיים אותנו. גם בדרך ארוכה ואיומה כזאת, באביב, לצד שדות פורחים של תפוחי אדמה וחרציות, איך אפשר בכלל לחיות לאורך המסדרון הארוך,
שהמוות רחוק ממנו כל הזמן מרחק דופן דקה של טיח, אור, קרום של קרח, סרט בידוד מרושל על חוט חשמל, עורק צוואר, איך אפשר להמשיך ולחיות בלי להבין את הדחף לחמוק על פני המאכלת, כאילו הינה המסדרון, פנס מעל המצח, מילים, גבר, טרול עלוב, שקיק דימויים לייצור תשוקות, שקרים, אמיתות, מכשולים, בורות חפורים, קבר, מצבה, נצח, סירוב לדעוך, נכונות להילחם. מצחיקים ככל שנראה כולנו בעיניכן, קוראות ומורות יקרות, בשגעונות הגדלות הנפוליונים, בתחושות הייעוד ההיסטורית, בתאווה לשגול ברחוב כמו אקרובטים את נערת החלום החולפת ביעף, גם במקום שבו מהלכים קבצנים מסריחים, עורכי דין מזיעים, רבנים ממלמלים, קצינים ממצמצים בשיניים את שירי הספגטי והשום, בדיוק כאן, בהחטאה הזאת של הערכת הזמן והמקום, בוקעת חירותו של האדם, בדיוק כאן מן המקום הזה מפעפע כוחו העז לנתץ את כבליה של אנדרומדה, ללחום למען חיי מפקדיו, למען רווחת מנהיגיו ולמען אושרה של מדינתם. חוץ מזה, מניין יכול היה רפי לדעת בשלב הזה של חייו, לאחר שניסה לשרת אפילו בגייסות השריון, מניין יכול היה לדעת בזמן ההוא קוראות יקרות, קצינות חן, אלמנות מלחמה ואימהות שכולות, שבדיוק ככה, בסירוב הגורלי לגייסו ובהימנעות של מר בגין מלעזור לו, הצילו הצבא ובגין את חייו מגורל גדוד השריון, ומניין יכול היה רפי לדעת שכל חיילי הגדוד השכן ישרפו, יחדלו, כמו גפרורים, יפלו טרף למערב שיוצב כפרגול רב שוטים בבת אחת בין גבעות החול, ושאחר כך עוד משך שנים רבות ילמד כיצירת מופת טקטית בבתי הספר הצבאיים בכל רחבי העולם, אותם בתי הספר שרפי ביקש, כל כך ביקש, בכל נימי נפשו ללמוד שם, אם לא ללמד שם, אם לא להילמד שם. מי מביניכן קוראות מאושרות, הלועגות עכשיו לעברונו של רפי, באותם רגעים שבהם הוא מובל ככביסה מלוכלכת לבית הסוהר, ועולמו הפנימי מתפורר כגוף מצורע, רק משום שאין הוא יכול להבין איך ניצלו חייו, מי מכן באמת איננה מבינה את עומק האפלה שבה הולכים יקירינו, מן המוות ומן החיים. אחד מסריח ליד העגל, והשני פותח את מכנסיו ומראה דם על התחתונים, דם על התחתונים, וצוחק וצוחק. זה פה שהמספר אומר, רפי אומר, זה לא אני, זאת אומרת, אני לא מתאים לעולם הזה. זאת אומרת, אומר רפי את מה שאומר כל גיבור טרגי, אבל רפי איננו גיבור טרגי, לא ברור אם הוא אפילו אשכנזי. מרפי לרחל ולאה ושלומית. שתקנו. שלומית אמרה מתוך קרבה, על מה את חושבת, רחל? והיא ענתה בשקט, כלום. ואחר כך שאלה, את שוכבת איתי? ושלומית עשתה את עצמה כאילו לא שמעה. אבל אני שמעתי טוב, ואני מודה שקינאתי. אף על פי שלא יכולתי להבין איך זה בכלל אפשרי. שלומית לא דיברה, ורחל אמרה לה, נספר אותך, קצר נספר אותך. ולאה ציוותה, תני לי את התיק. לאה הושיטה לה את תיק הצד הצבאי שלה. רחל חיטטה בו כאילו היה שלה, מתוך היכרות, מתוך כעס, לא כעס, מתוך תרעומת שלפה ממנו מספריים, הושיטה אותם לשלומית ואמרה, נספר אותך. לא, אני לא רוצה. יעשה לך רק טוב. תקשיבי פעם אחת למישהי שמבינה יותר ממך. אני יכולתי להבחין בפחד של שלומית. אחי, ספרי אותי, גם אני לא צריכה את השערות הארוכות שלי. אמרה רחל ופיזרה את שערה, הוציאה סיכה אחרי סיכה והגישה את הראש כמו לשחיטה, לשכנע את השכנה הטיפשה שלי. עכשיו נרתעה שלומית עוד יותר. שקט הסתרר. כולנו חיכינו. לא כאן, אמרה שלומית. אולי בבית, בבסיס. מה את פוחדת? רוצה לראות שאני חוזרת עם קרחת לבסיס? היה קר. כביש ריק, כבר 8 בערב, אולי 9.
רחל התיישבה ליד מעקה האבן והניחה עליו את ראשה מביטה לשמיים. יכולה אפילו לשחוט אותי. לא ברור למי אמרה את זה. אני מוכנה להתפשט אם אתן רוצות, הוסיפה. אף אחת לא דיברה. אני אשב כאן ערומה ואתם תספרו אותי ותגלחו אותי, שערה אחת לא תישאר עליי. רוצות לראות? אחר כך ציוותה עליה לקצץ את שערה. אני חשבתי שלאה תהסס, תחכה לפקודה שנייה, כי רחל הייתה במין טרנס כזה, נחרצת, עמומה, עצובה, אבל לאה עשתה הכל כאילו היה רק שלב בדרך לגילוח ראשה של שלומית, משום שרחל רצתה את שיער ראשה של שלומית. שערה הארוך של רחל נפל לצדדים. חלק נפל לוואדי מתחת לגשר, וחלק נשאר על מעקה הגשר, וחלק לצידה. מראה פניה השתנה מהר כל כך. לאה רצתה לאסוף את השיער שלה, אבל רחל אמרה לה שלא תגיעי בו, שישאר למי שרק ירצה לקחת, אבל מה אכפת לנו? עכשיו, תור שלומית. שלומית סרבה. את לא מבינה שהשיער שלך הוא כמו שם? שם פרטי או שם משפחה? מה אני יודעת? את נתת דוגמה במה, איזה שם, פרטי או משפחה? שם פרטי. ואני, מה שמי? רחל. את רואה? תרימי את השיער שלי. שלומית הרימה את השיער שלה ורעדה. שיערה של רחל היה רך, ועכשיו נח. מחלפות על הארץ. ולאה המשיכה לחתוך, ורחל דיברה. את אפילו לא יודעת איך קוראים לי. חוץ מזה, תשני את השם שלך אחרי שתתחתני. מי בכלל התחתן איתי? את תשני את שמך אחרי שתתחתני? לא. למה? כי כמה מטומטמת הייתה שלומית, ועוד יותר מטומטמת מזה עשתה ממנה רחל. בהמה, שלומית. בסדר, אני בהמה. תגידי שוב. אני בהמה. תגידי שוב. אני בהמה. אני לא אוהבת את זה, לא יכולה לסבול את זה. למה את פוחדת ממני? אני עשיתי לך פעם משהו רע? את השיער של מי חותכים עכשיו? אני לא אשמה, את רצית. כשתקשיבי לי טוב טוב, אם תחליפי את השם שלך, איזה שם תקבלי? את השם של בעלי? ואם לא תחליפי, מה יהיה שמך? שלי? לא בהמה, של מי יהיה השם? של אבא שלי. מבינה? אז מה את רוצה שאני אעשה? שתחתכי לעצמך את השיער. מה הקשר? אין קשר. אני רוצה שתחתכי לעצמך את השיער או שתעשי לעצמך כתובת קעקע. אני אקעקע לך אותה. בסופו של דבר נשברה שלומית. ואחרי כמה שידולים חתכה ללאה את השיער המטולטל שלה באותו מקום, והם צחקו והרבבו את שערן על הארץ. הרבבו וצחקו והתחבקו אפילו. אני שמחתי להיות מזנחת. מפה גדולה של האזור, ודיותיו, שדותיו, מערותיו, הסתומות, גבעותיו וגם צמחייתו המאובקת, כתמי צבע וחלקים, הייתה תלויה על קיר חדרו של סגן מפקד הגדוד, רב סרן זין, קצין מילואים שהתנדב לשרת 3 חודשים כל שנה, בנוסף ל3 חודשי המילואים שאותם עשה על פי חוק. ואת שאר הזמן עשה במעדניה שבבעלותו במרכז תל אביב. את המפה לא סרטט רב סרן זין, אבל לא פעם התאווה להוסיף לפרטים, למחוק, לחקור פשר מחיקות שהיו. גם לא ברורה הייתה לו משמעות השם דאדה, והבארות הסתומות חשודות היו בעיניו, דרש לבדוק מדי פעם אם סתימתן שרירה וקיימת, וכך גם נמצאה הבאר המלאה שלדים. והחלו לחפור סביב גם את השלדים האחרים, ומה שנראה לו תחילה כהישג מרשים משום שהארץ מלאה מחפשי שלדים, הוכחות בעלות, היסטוריה, ארכיאולוגיה, התהפך משנמצאו השלדים ותפקידו הוכפל. צריך היה לטפל בסודי סודות בשלדים,
ובקולי קולות בנעדרים, אף כי לא היה שום קשר בין השניים. תפקידו קיבל תוקף רשמי כתוצאה ממסקנות של ועדת חקירה אחת שהוקמה לפני 3 שנים כדי לחקור את העלמו של איזה חייל חרמש, ואיש כבר לא זכר אותו. אבל המסמכים נשמעו בקפידה גדולה עוד יותר, כדרך ששומרים על זכרו של מת. וכך גם נאמר להורים במשך השנים, כשטלפנו לשאול את רב סרן זין, גם כשהיה במעדנייתו במרכז תל אביב, שהעניין בטיפול והתיק לא נסגר, גם לא ייסגר, כיוון שבלם בהחלט נחשב נעדר, ובשום אופן אין כוונה להתייחס אליו כאל מת. כלומר, לסמן על תיקו תאריך מוות לצד תאריך הלידה. והשנים חולפות, מוסיפות להם סבל, אבל מוסיפות לבנם שנים טובות, ועליהם להיות משוכנעים שהמערכת, כך בפירוש נאמר להם, דואגת לו. לזכותו של רב סרן זין יאמר, כי גם אם נתון היה בעיצומה של הזמנת 5 קילוגרם גבינת רוקפור צרפתית, וגם אם היה בעיצומה של שקילת 250 גרם שינקן, תמיד ידע לחדול ולענות בקול מרגיע. מזכר יוצא מדי פעם בעניין החיילים הנעדרים, מאלוף כוח האדם לכל שלישי הפיקודים, ומשם לשלישי החילות, ומשם יוצאים מזכרים מפורטים לשלישי ההוצבות, ומשם לשלישי החוטבות, ומשם לשלישי הגדודים, וכך בתוך 5 ימים לכל היותר, מיום צאתו של המזכר המקורי מהאלוף, מלשכתו, מחבר עובדיו המסורים. פקידתו ידועה ביכולתה להקציב קפה נמס בקצב של 100 ינועי כפית בדקה, משתכפלת הדאגה לאלפי מזכרים ההולכים ומתמקדים בקבוצות קטנות יותר של נעדרים, עד שבסופה של ההולכה מגיע לכל בסיס מכתב רשמי, הדואג באופן מוסמך לנעדר הפרטי של הבסיס, גם כאשר איש מחיילי הבסיס כבר אינו מכירו, בגלל שירותם הקצר יחסית להיעדרותו הממושכת. ומכל מקום, מיד אם מתקבל המזכר, פותחים בבסיסים השונים את תיקי הנעדרים ומוודאים מתי נבדק העניין בפעם האחרונה, ומיד בישיבת הסגל הקרובה ביותר מזכירים את שמו, גם קוראים את שמו במסדר הבוקר שאולי שב בלילה, ובאין תשובה קוראים בשמו שוב, לוודא שהכל שמעו. ולפני הקרנתו של סרט הקולנוע מעבירים את תמונתו הקטנה מחייל לחייל ימינה עד סוף השורה, ואחרון מעביר לחייל שמאחוריו, וזה מעביר שמאלה, מחייל לחייל עד סוף השורה, ואחרון מעביר לחייל שמאחוריו, וכל אחד מצווה להתבונן ומניד בראשו, עד שהתמונה מגיעה אל אחרון הצופים והסרט מתחיל. ורק אחרי כל זה חוזר